שלום לכולם. כשהייתי בצבא, בסדיר, אי שם לפני 50 אלף שנה, אז פתאום בוקר אחד מאיר אותי הממם שלי, בייניש, כמה שנים מעלינו, ואומר, גלעד, בוא, אתה בא איתי עכשיו. לא ידעתי מה, מי מו, התברר שהוא לוקח אותי לתחרות גדודית, או חטיבתית, או משהו כזה, בריצת ניווט. הוא ואני רצים ביחד ביער אשתאול, מנסים להגיע מנקודה לנקודה, ולא הבנתי למה הוא לקח אותי, סך הכל אני רץ בסדר, לא מגדולי הרצים בעולם. אבל מה, מה העניין? ותוך כדי, אני רואה שתוך כדי הריצה, הוא מתחיל לפלפל איתי בדברי תורה, ואומר, תגיד, שמעתי איזה משהו בשם הרב סולובייצ'יק לגבי גילוח בספירת העומר והבלות בשלושת השבועות, אתה יכול להגיד לי מה זה? עכשיו רק תדמיינו את התמונה שאני uh, מתנשף כולי, בקושי נושם, בקושי זוכר איך קוראים לי, והוא מנסה, שאני אגיד לו עכשיו פלפול ברב סולובייצ'יק. אמרתי לו, תוך כדי שאני מתנשף, שהוא צריך לבחור, או ללכת על הריצת ניווט, או הרב סולובייצ'יק אז זה הוא בחר בהריצת ניווט, אבל עכשיו אני רוצה לפרוע את החוב, שכבר פרעתי גם אחרי זה, אבל להגיד כמה מילים אה, על איך הרב סולובייצ'יק רואה את התקופה הזאת של שלושת השבועות ובכלל את האבלות. אז הגמרא במסכת יבמות אה, אומרת, נתנן שבת שחל תשע באב להיות בתוכה, הכוונה שבוע של תשעה באב, אסור לספר ולכבס ובחמישים מותר מפני כבוד השבת. ותניא, קודם הזמן הזה העם ממעטים בעסקיהם מליסה ומליתן ומלבנות ולנטוע ומערסין אבל לא קונסין ואין עושים סעודת אירוסין. כל מיני הגבלות כאלו ואחרות שנועדו לעורר את האבלות. יש עוד דיון קצר בגמרא ביבמות, דף מ"ג שם, ורב אשי מסיים ואומר, לא ניכנס לכל הדיון, רק המשפט האחרון של רב אשי לענייננו, שני אבלות חדשה מאבלות ישנה. פתאום יש מושג כזה שנקרא אבלות חדשה ואבלות ישנה. הרב סולובייצ'יק ורבים עוד לפניו, אבל נלך עם הרב סולובייצ'יק, מסבירים מה זה בכלל אבלות חדשה ואבלות ישנה. אבלות חדשה זה שלא עלינו אדם פתאום נתקל באבלות, מת עליו מת, קרוב משפחה כזה או אחר, ומול המוות אנחנו בשתיקה, אנחנו באלם, באלף, בהיי גם יחד. לא יודעים מה לעשות, לא... איך מתקדמים מפה? הרי המוות הוא הסוף של הסוף. ואבלות חדשה אומרת שיש לנו דרך הלכתית, לאט לאט ל לעזור לאדם לחזור לחיים. זה מתחיל מתקופה של הנינות, עוד לפני שהוא נקבר, אחרי זה יש שבעה ושלושים, אולי בתוך השבעה יש גם איזה מדרגות, ואחרי זה י"ב חודש, איזשהו תהליך שההלכה כביכול נותנת פלטפורמה לנפש אה, לצאת, לחזור לחיים מהאבלות שנחתה על האדם בפתע פתאום. אבלות ישנה זה בדיוק להפך, יש לנו דבר של חורבן בית המקדש. מי זוכר את זה? אין כאן אף אחד שסבא של סבא של סבא שלו היה אז בתקופה הזאתי. אנחנו לא יודעים איך זה נראה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה שם, איך היה שם. יש מכון המקדש, אבל זה עדיין לא פותר הכל, תסכימו איתי. והשאלה היא איך אדם מתעורר פתאום לאבלות, למשהו שהיה מזמן, מזמן, מזמן. הרי תחשבו על זה שכל האנשים שחיו בתקופת חורבן בית המקדש, היו מתים בוודאי עד לרגע צילום סרטון זה. על מה אנחנו מתאבלים? מה, מה, איך, איך מתעוררים בכלל לדבר הזה? אז מציע הרב סולובייצ'יק שכמו ש באדם שמת עליו מת, באבילות חדשה, דרך לצאת לחיים, כלומר, אנינות, שבעה, שלושים, י"ב חודש, אותו דבר קיים תהליך הפוך באבילות ישנה. כלומר, אני אקריא את הרב סולובייצ'יק, ניתן לחלק את דיני אבילות חדשה לשלוש תקופות עיקריות, שבעה, שלושים וי"ב חודש. בבואנו לדון במנהגי אבילות ישנה, אנו צריכים להעמיד את הרמות שונות של האבילות לנגד עינינו. האבילות בתקופת ספירת העומר, לדוגמה, מקבילה לאבילות י"ב חודש. אילו דיניה היו מקבילים ל-30, חז"ל היו אוסרים גם קיבוץ, אולם בי"ב חודש יש איסור תספורת עד שיגרו בו חברה ואיסור בית משתה. ואלו הם שני האיסורים הנהוגים בימי הספירה. כך גם בנוגע לאבלות על החורבן. מנהגנו להתחיל את האבלות כבר בי"ז תמוז. גם בתקופה זאת חל רק איסור תספורת וישיבה בבית המשתה, מקביל י"ב חודש. שבוע שחל בו תשעה באב, מקביל לאבלות שלושים, שהרי גם אסור בקיבוץ, ובשר ויין אמנם, לא מדינת הגמ שהיא ממש הדרגה הלכתית. בהתחלה האדם בשלושת השבועות, האיסורים מקבילים לאיסורי שנה, לאבילות של שנה. אחרי זה, בשבוע שחל פה, בתשעת הימים, לאשכנזים, זה אבילות של שלושים. בתשעה באב עצמו, לא כותב את זה כאן, הוא כותב במקומות אחרים, זה כבר ממש מקביל אולי לאבילות של שבעה, אולי אפילו אנינות, שאדם אסור לו ללמוד תורה ואסור לו דברים, אבל לאט לאט הציר... ההלכה נותנת פלטפורמה לנפש, אבל לא כמו שאמרנו קודם, לצאת אל החיים, אלא אדרבה, להיכנס לתוך האבלות. למה זה קורה כך? אני חושב שזה קשור לשאלה ששאלנו לפני שתי דקות. אדם, מאוד קשה לו לעורר את הנפש למשהו שהיה פעם, לפני אלפיים שנה. זה מנותק, זה לא רלוונטי, איך אני יכול בכלל, איך אני יכול בכלל להתחבר למשהו כזה? ואומר הרב סולובייצ'יק שההלכה נותנת לך את הכלי. קודם כל, נתחיל בחימום, במרכאות. של uh, איסורי י"ב חודש, כן? איסור תספורת, איסור חתונה, איסור נישואים, אירוסין. לאחר מכן, יש איסור קיבוס ובשר ויין, שמצמצמים אותך עוד יותר. אם אדם רואה את איסורי ההלכה האלו רק כדבר מעיק, זה מעיק הדבר הזה, בוודאי, אבל אם זה רק כדבר מעיק, בסדר, זה דבר אחד. מציע הרב סולובייצ'יק שההלכה היא תהיה גם הפלטפורמה לנפש. שככה לאט לאט תיזכר עוד יותר, תתאבל עוד יותר. לא רק להיזכר ולהגיד מיד, ונצא לתקומה. אלא באמת יש זמן שהנפש צריכה להתאבל. עוד מילה על, על חשיבות הזיכרון מצאתי בסיפור שמספר אלי ויזל בספרו הממש מצוין, הנשמה החסידית. תקראו את הספר הזה, מעלה סיפורים יפים, וכך הוא אומר, סיפור שסיפר לי חסיד אנונימי בממלכת הלילה והערפל. כוונה כשאלי ויזל כותב ממלכת הלילה והערפל הוא מתכוון לשואה. לפני מותו נשבע רב לוי יצחק בנוכחות חסידיו הקרובים ביותר. כי ברגע שיגיע למעלה לא ינוח ולא ישקוט, עד שיורשה לו לשים קץ למצוקת אנוש. כדי למנוע ממנו לקיים את הבטחתו, הפכו אותו המלאכים למלאך של אש. זוהי הסיבה שמשיח מאחר כל כך לבוא. וזוהי גם הסיבה הוסיף החסיד לכך שאנו נמצאים כאן. שכוחים, נטושים, מנודים, מזיכרונו של הקדוש ברוך הוא, מזיכרונם של בני אדם. אף אחת מן הזוועות הללו לא הייתה אפשרית אילו יכול היה רב לוי יצחק מגיננו להתערב. בעזרת השם בשיעור הבא נראה תורה מאוד מאוד יפה של רב לוי יצחק על החורבן, אבל עד אז אני רוצה מאוד לייקר את הסיפור הזה. יש מישהו שאמור לעורר רחמים בשמיים, והדרך שזה לא קורה, כי הפכו אותו למלאך של אש. ולקראת שלושת השבועות אנחנו בדיוק מצווים להיזכר בחולשות שלנו כבני אדם. אנחנו לא מתקלחים, לא אוכלים בשר, לא שותים יין. בסוף גם צמים, כי יש משהו שאנחנו אומרים, אנחנו כל כך בני אדם. אנחנו חייבים דרך ההיזכרות שלנו בבני אדם להבין שיש אבלות בעולם. וזה עוד דרך שההלכה מוליכה אותנו לקראת תשעת הימים ולקראת תשעה באב.